קודם ברשותך, אתמול ראיתי בפייסבוק שלך פוסט שהרגיז אותי מאוד, שבו את מספרת שהמשטרה סגרה את התיק שלך, את תיק התקיפה, יותר נכון, את התלונה שהגשת. אנחנו רואים תמונות פה מהאירוע שבו הותקפת בצורה מכוערת. חלק מהאירוע, כי יש אירוע עם מגפון שאותו אנחנו לא הצלחנו להשיג. אבל אני רוצה לשמוע את הדברים מהצד שלך. האירוע הזה לא... האירוע שבו הותקפתי הוא לא הוקלט. כלומר, בזמן השידור העבירו לסצנה אחרת במקום אחר, וכשחזרו אליי כבר... הפעילים של אחים לנשק דחפו את המפגין שתקף אותי אחורנית, ולצערי זה גם לא הוקלט במצלמה. העברתי למשטרה רשימה של עדי ראייה, ובמובן הזה דווקא מבחינת ראיות היו לי את הראיות הרלוונטיות. הסיבה שבגללה נסגר התיק היא שהמשטרה לא צריכה לאתר את אותו אדם, למרות שכמובן הוא היה... שירן, אז תחכי שנייה, תחכי, כי יוחאי הצליח למצוא את הקטע. אני רוצה להראות לצופות, לצופים שלנו, את הקטע מהתקיפה, ואז נמשיך. ממש, תעשי פסיק, אנחנו רואים את זה ברקע. כן, לא ברקע, כאילו עכשיו משדרים את זה. כן, סליחה. בבקשה, חבר'ה. אז כן, אז... אגב, היה פרץ רצון, ישב איתי באולפן לפני כמה ימים ואמר לי שלצרוח לאדם במגפון זה לפי חוק העונשין תקיפה. זו ההגדרה בחוק העונשין, בסדר הדין הפלילי, תקיפה. והמשטרה אומרת לך, בסדר. לצערי, מה ששידרת עכשיו... יש גם תמונה של האיש, אנחנו רואים אותו גם, כן. לצערי, מה שראית עכשיו זה החלק הקל של מה שעברתי באותו יום. אני יודע, אני יודע. באותו בוקר, באמת עברתי את אותו אירוע שהראית שם. והמשכתי לעבוד ולדווח מכל מקום אפשרי, מתוך תחושה שאני לא יוותר ולא אתן לאף אחד לגרום לי לפחד לדווח ולעשות את העבודה שלי. מה שקרה בפתח תקווה באותו ערב שעליו הגשתי תלונה במשטרה, זה אירוע אחר לגמרי. אנחנו מדברים על אירוע שבו הותקפתי ונדחפתי פיזית על ידי אדם, שאחרי זה גם רדף אותי במשך... דקות ארוכות, אני ניסיתי לברוח, והוא רדף אחריי עם המגפון שלו ועם קבוצה נוספת של אנשים, עד כדי כך שהייתי צריכה לברוח ולהיכנס לתוך אזור הכנס שם. הנה, אנחנו רואים תמונה שלו, רואים תמונה שלו, את צילמת אותו. הגשת את התמונה למשטרה, אני מעריך, נכון? התמונה, המשטרה קיבלה תמונה שלו, היא קיבלה רשימה של ילדים, כולל הצלם שלי. היא יודעת גם מה השם שלו גם. אנשי ציונות דתית. מדהים. היא יודעת מה השם שלו. לא, אז זה הנקודה. המשטרה טוענת שהם לא הצליחו לאתר אותו, ובגלל זה התיק נסגר. כלומר, לא בגלל שהראיות שסיפקתי לא מספיקות. סיפקתי מסמכים לבית החולים, הייתי אחרי זה במיון יולדות, כדי לבדוק את התינוק שלי. היו לי סירים מוקדמים בעקבות האירוע הזה. אירוע מאוד מאוד טראומטי, ושי, העובדה שאני כרגע לא נמצאת כמעט בשום הפגנה בשטח, אני הולכת רק למקומות הרבה יותר בטוחים, זה לא בגלל מה שקרה באותו בוקר. מה שקרה באותו בוקר לא הרתיע אותי, אלא בגלל שהותקפתי פיזית באותו ערב בצורה מאוד מאוד קשה על ידי אותו אדם, שגם אחרי זה, כמו שאמרתי, רדף אחריי בצורה מאוד מפחידה ומאוד מטרידה. ניגשתי למפקד בשטח באותו זמן, בזמן אמת, ואמרתי לו, יש כאן בחור שהוא גם תקף אותי וגם ממשיך לרדוף אחריי, בבקשה תעצרו אותו במקום. הם לא עצרו אותו במקום, אמרו לי להגיש תלונה וזה יטופל, ולצערי בגלל שלא עצרו אותו במקום, אז נוצר מצב שבו צריך לחפש ולאתר אותו על פי התיעודים שהיו לי, וכמו שאנחנו רואים, התיק נסגר כי לא יתרו את הבן אדם. וכל מה שאת צריך לעשות זה פשוט לעצור אותו במקום. בהחלט. לא נעשה, ואני גם לא רואה את זה נעשה. בוא נדבר על מפקד מג"ב שהנחה להשעות מפעילות מבצעית את שני הלוחמים שנראו בסרטונים תוקפים מתיישבים בחרמש וגם חרדי בירושלים. כן, אז באמת אתמול, אתה יודע, תושבי חרמש ותושבי צפון השומרון בכלל מראים בשבועות האחרונים נחישות יוצא דופן
הם לא באים ועושים פרובוקציות, או רודפים אחרי חברי כנסת, או כל מה שאנחנו רואים פה מארגוני המחאה שפועלים בשבועות האחרונים, וכמעט לא נעשה שום דבר כלפיהם. הם פשוט הולכים לצומת מתחת לבית שלהם, המקום שבו נרצחו בפגועי טרור מאיר השם מקום דמו, ונרצחים נוספים תושבי חרמש, צומת מועדת לפורענות. הם חוסמים את הצומת הזאת בגופם באופן קבוע במשמרות. אנחנו מדברים על יישוב מאוד מאוד קטן, על אנשים עם עבודה, עם בית, עם משפחה, שבכל זאת באים שם ומפגינים. ושניים מהמפגינים המרכזיים שהיו שם הרבה מאוד זמן הם בני משפחה שאביהם נרצח באירוע טרור במהלך האינתיפאדה באותה צומת. באמת טטיאנה ואנדרי, ששניהם היו שם בצומת. היא אלמנת טרור, והוא עצמו ניצל בנס מהפיגוע שבו אביו נרצח כאשר חטף כדורים בעצמו.